אני בדרך לעין גב, יש שם פסטיבל שירה בציבור. זה אירוע ענק, אני מופיעה שם מול איזה 2,000 איש. אבל הראש שלי בכלל במקום אחר. אז זהו, אני יכולה, אני עוד דקה מתקשרת אלייך עם מספר פקס. שרה, יש לך פה איזה פקס שיכולים לפקסס לי משהו? אולי באולם יש? לא, באולם אין. זאתי מעין גב, יודעת כבר הפקס? היא צריכה לקבל פקס. היא צריכה לקבל פקס, פשוט מישהו... אני נוסעת בקלנועית, לקחת את הפקס של הבדיקות. בדיקות של הבת שלי. היא חולה, אבל היום עשו לי בדיקות. בבקשה אלוהים שהכל יהיה בסדר בבדיקות דם, כי זה כבר יוריד הרבה. בסדר, הבדיקות דם בסדר.